yad rai yad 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 rai yad koya ay ay yad rai yad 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 hod rai lai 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 la hod rai lai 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 di la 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 di la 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 yad rai la ay ga yad rai lai lai la di la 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 di la la yad rai la hey yad rai lai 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 la di la la yad rai lai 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 la lai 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 la hey lai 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 חיים, חיים. הרבי הניק שביוד שבט לומדים פרק מהמיימר של הרבי הרייץ. הרבי קרא למיימר של הרבי הרייץ שזה צוואה רוחנית לדור שלנו. בפרק של השנה, פרק יוד, יש כמה דברים נפלאים. כשרוצים לחשוב ביוד שבט מה צריכים להתרכז, מה צריכים לדבר, מה צריכים לחשוב, הדבר הברור שצריך לחשוב על מה שכתוב במים ובוסי לגני. פרק י' מדבר על כל מיני דברים. יש נקודה מאוד מעניינת בפרק י' שהרבי מבאר אותה במים גם של תוף שנחוף וגם של תוף שנמם. הרבי נהג בהתוועדויות של י' שבט לבאר את הפרק של הרבי הרייץ ולהביא מדברי רבותינו נשיאינו ביורים על הפרק. מהבעל שם טוב, מהמגיד, מאלתר רבי, מהמיטל רבי, מהצמח צדק, מהרבי מהרש, מהרבי נשמוס עידן, לבאר את הפרק. כשלומדים את המאמר של תוף שנחוף, ולומדים את המאמר של תוף שנמם, ששניהם מדברים על הפרק י' של השנה, שניהם מדברים כל מיני נושאים, אבל יש איזו תורה אחת מהרבים, שהרבי מביא אותה גם בתוף שנחוף וגם בתוף שנמם. כל התורות מהרבים שונה מתוף שנחוף לתוף שנמם. אבל יש עניין אחד שהרבי מביא גם פה וגם שם. תורה של המגיד ממזריץ'. מה אומר המגיד ממזריץ'? המגיד אומר שישראל חקוקים למעלה
וכל דבר שאדם עושה באיזה מצב שהוא עושה, זה נחקק למעלה. המשל שהמגיד מביא על זה, מאבא שיש לו בן קטן, אז הוא חושב עליו שהוא קטן, שהוא נער, הוא חושב עליו שהוא גדול, וכן הלאה. אומר המגיד, הציור של הילד נחקק אצל האבא כפי שהילד הוא ילד. זאת אומרת, שהילד הוא ילד קטן, אז הוא חקוק אצל האבא כילד קטן. שהוא נער, הוא חקוק אצל האבא כנער. שהוא מבוגר, המגיד אומר, יציאס מצרים, קריאס ים סובמת מטרת. תינוק הנשמת ממי אמו, כנער, ולאחר מכן כמו אדם מבוגר כבר. מה החידוש בתרס רב המגיד? שאיך שיהודי נמצא במעמד ומצב שהוא נמצא, הוא חקוק למעלה. למעלה, מה שייך יהודי יכול להיות חקוק למעלה? שיהיה שינויים אצל יהודי, והשינויים שישנם אצל יהודי, זה חקוק למעלה. אז הרבי מדבר פרק שלם במיימר על הנקודה הזו, שמכיוון שנשומת ישראל מושרשים בעצמוס, ואצלו העבר, ההווה והעתיד כאחד, איזה מצב של יהודי זה חקוק למעלה. עד כדי כך, אפילו אם חס ושלום יש עניין בלתי רצוי, זהו שאומר הקוסוב, אם רוחץ השם פי אוזני ציון, אפילו אם יש משהו בלתי רצוי, זה גם כביכול נחקק ממש למעלה. כי אתה בן. אם אתה בן, אז כל מה שאתה עושה נחקק. זה הרבי מבאר בתוף שין חוף וריחות. תוף שין מהם, הרבי חוזר על התורה הזאת גם. אותו תורה. שמשרב עם המגנה שישרול חקוקים למיילו, יותר בקצרה והרבי חוזר על זה. כשלומדים חסידות, יש דברים מרתקים, דברים נפלאים, דברים מרוממים, דברים שמגביעים את האדם. יש דברים שלומדים אותם, ואם רק חושבים על זה דקה אחת ברצינות, אז העסק יכול להיראות אחרת. מה שאני עושה כאן למטה, זה נחקק אצל הקדוש ברוך הוא. אם אני קטן, אז אני נחקק אצלו כקטן, גדול כגדול. הרבי מביא, וזה נחקק ממש כביוכל בעצמוס ממש. להבין, אני אבא אלוהי שיניתי, ונחקק, זה צריך לדבר באסכולה של העניין, לבאר איך זה לא סתירה שאני אבא אלוהי שיניתי, ובכל אופן איך שאתה נראה זה משתנה, זה צריך לבאר בשיעור חסידות. אבל הפועל יצא שהרבי אומר שזה נחקק למעלה. נחקק למעלה, העניין הזה נחקק למעלה. אנחנו נמצאים היום טוב שימפי, י' שבט, שנת ה-70. אדם אומר, תראה, עשו ופעלו, מאז מתן תורה, מאז התגלות הבעל שם טוב, מאז האלתר רבי, מתוך שני י' א', אני גם אעשה משהו. שטות נפלא. מדברים על מעמד ומצב, שכל דבר נחקק כי זה עצם בעצם. דבר שזה קשור עצם בעצם, אין זמן ואין מקום. זה לא מי שהיה לפני זה נחקק יותר, מי שיהיה אחר כך נחקק פחות. כשמדובר על דבר שישרול ויראי זה וקודשו בריאו כול אחד, אז איזה מים מדומצב שיהודי נמצא, באיזה תנועה בנפש הוא נמצא, ובאיזה יום שהוא נמצא, המציאות שלו חקוכה למעלה. יעלה על הדעת לומר שיש בן שמתי שהוא קיבל תעודת הצטיינות, אז ההורים יותר חושבים שהוא בן שלהם. מתי שהוא לא קיבל תעודת הצטיינות, אז הוא פחות בן שלהם. אין דבר כזה. מאז שהילד נולד, עד 110, בכל המצבים שהוא נמצא, ההורים קשורים איתו בלב ובנפש. יש זמן שהוא מביא תעודה יותר טובה ופחות טובה. זה הכל עניין של גילוי של הקשר באופן מוגבל. אבל בעצם, במהות של העניין, הוא בעצם קשור. אנחנו יודעים שבו נימדתם להשם עליכיכם. יודעים את זה, הכל טוב ויפה. אבל כשאדם מתבונן שכל מה שהוא עושה נחקק למעלה, אז הוא לא מתעייף לא בזמן ולא במקום. התעייפות יכולה להיות אם המעשים שלי לא מספיק גורמים רעש למעלה. אבל מאז מתן תורה ועד היום,
כל יהודי באיזה מים מדומצב שהוא נמצא, מה שהוא עושה פועל וחוקק למעלה. לגבי מה הדברים אמורים? מטבע הדברים, שדברים יש חוק התיישנות, מתעייפים במשך הזמן. אתה אומר, טוב, בסדר, יש שליחות, יש רצון אלוקי, צריך להביא את העולם למצב של גן, צריך להביא את העולם למצב של דיור בתחתונים, זה הכל אמת, נכון, אבל אתה מבין לבד שאנחנו אנשים חלשים, וכבר נמצאים כל כך הרבה זמן עבר, בסדר, אז אתה מבין שהכל היום מוגבל, אתה יכול לסמוך על מה שהיה לפני זה, אבל אתה מצד עצמך בתור אדם יחיד יכול לעשות את זה? מובא במאמרים, האם יש תחום במועד ברנש? אם יש לו כמה ילדים, אז הוא אומר, הילד הזה יותר, הילד הזה פחות. אם הוא ילד, אז הוא חקוק אצל האבא. המציאות שלו תופסת מקום. מכיוון שאנחנו נמצאים תחת הזמן, ותחת השינויים, והעולם הזה כל הזמן מספר סיפורים של שינויים, קשה לאדם להיזכר במהות הפנימית שלו, שבעצם הוא חקוק למיילו כל רגע ורגע. ובעצם הוא חקוק ואי אפשר לשכוח ממנו גם אם הוא רוצה לשכוח מזה. גם אם הוא רוצה לשכוח מזה, אבל אי אפשר לשכוח ממנו. למה? כי בעצם במהות שלו הוא חלק הלקה ממעל מאמין. זה הרבה במיימר, תופס מקום גדול במיימר השנה, פרק בייס ג' של המיימר בתוך שנחוף, ובסיום המיימר של תוך שימם הרבה חוזר על זה עוד פעם. עוד פעם, זה דבר שלדבר על זה בהתוודות זה קל. לחיות את זה ביום יום צריך לחשוב על זה עוד פעם ועוד פעם. אחד הדברים שרואים אצל הרבה במכתבים ובשיחות, לא להתעייף, לא להתעייף. אין עייפות. אין עייפות. אל תתעייף, מה אתה מתעייף? אתה מייצג דבר שהוא לא תחת עייפות. אתה עייף. אתה עייף, אתה חלש, אתה עשית עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הכוח שיש לילד בגיל בר מצווה להניח עם יהודי שני תפילין, היום זיקיתי עם כמה יהודים, ספר לך. אתה היום בגיל 30 ו-40 ו-50 הניח עם יהודי תפילין, אותו המשוך עשה עצמו. מוישה רבינו הניח תפילין, היהודי הזה שהיום אתה הנחת את התפילין, נמשך עצמו אותו דבר. וזו דוגמה שכתוב בחסידות. בנוחס תפילין אין הבדל בין אחד לשני. מויש רבינו ועוד הם פושט שבו פשוטים. אבל מה? הזמן. הזמן. היה לרב רש"ב חסיד. שבא ביחידות. ביחידות הרי זה זמן שאדם מדבר ניגי לבבו. אז הוא אמר לרב רש"ב, רבי, הייתי בישיבה, היה לי חיות בתפילה, היה לי חיות בעבודת השם. היום אני לא מצליח. אז רב רש"ב אמר לו, מה אתה רוצה? כבר 30-40 שנה שאתה אוכל כל יום ארוחת בוקר וארוחת ערב, אז הדברים מתאמנים. אבל כשמגיע יום כמו יוצ'וואד, ומגיע יום שלומדים את המיימר, אז אף אחד לא יכול להגיד שזמן ומוקם לא עושה אצלו שינוי. המרץ של יש לבחור בן 15, ומרץ שיש לאדם בן 25, מרץ לאדם בן 50, זה מרץ שונה. נכון? נכון. ומצד המציאות של עולם הזה, דבר שעובר יום אחרי יום, אתה מתעייף. אבל שאתה מתבונן בנקודה הזאת שיהודים חקוקים למעלה. ואנוך הספילין שלך היום, ואנוך הספילין שאתה מניח עם יהודי היום ברחוב, זה אותו פעולה שאנוך הספילין כמו ישמש רבי נניח תפילין. מה שיש מצד הכוונס, זה עוד עניין. זה ממה לכל העלמין. ככה מבואר במים. אבל מה שיש בהמשוך הסעצמוס, אין את זה. אז אני לא מרגיש ככה, כי אני חי תחת הזמן, זה נראה לי, אבל האמת זה לא ככה. אז עצמוס 70 שנה ו-700 שנה, יש הבדל בעצמוס 70 שנה ל-80 שנה? יש הבדל. כלומר, למעלה מזמן ומוקם, התפילין שאתה הנחת בגיל בר מצווה, והתפילין שהנחת היום, אז הקדוש ברוך הוא פחות נמשך על ידי התפילין שלך היום, או יותר נמשך? אותו דבר. אותו פרישקייט ואותו נחס רוח שגרמת למעלה בגיל בר מצווה, אותו נחס רוח אתה פועל היום שהנחת את זה. אותו דבר ממש. אם יותר למדת ויותר התכוונת, אז המשכת גם אור וייחוד עם זה, זה דברים שקשורים עם המסביב, הרום פונדמנט. אבל בעניין עצמו של המשוך הסעצמות,
זה נחקק למיילו, זה חקוק למעלה. המעשה שאתה עושה עכשיו, אין זמן. התפילים שמניחים היום הם יותר, הם פחות, הם גורים פחות, אתה משוך יותר. תפילים קשור עם זמן ומוקרים. יש איזו השתכללות בתפילים, יש השתכללות שיותר קל לעשות היום בתים, ויותר קל היום להשיא כלב ולאבד את הכלב. חיים לחיים. אוי תרן אין נוסף עושי, אז אמרו לו פייה. ופה דיסו תרן אין נוסף עושה, כי אז אמרו לו ונפשי אשר פודיסו גם שני כל היום גם שני שגציב שחוקים ושוק כי אז אמרו לו כי אז אמרו לו דוד, אתה עשית איתי חסד. עשית איתי חסד. אתה יודע איזה חסד זה איתו? אני אגיד לך איזה חסד. כשבאים להתוועדות, הרבה פעמים יש דרשן, שמדבר צד אחד, כולם עומדים ככה, אתה לא יודע, מקשיבים, לא מקשיבים. מתחברים, לא מתחברים. אם השם עוזר לי ומישהו או סותר את דבריי, או ש... רגע, דוד, עשית איתי חסד. או שואל איזו שאלה, ואפשר לדבר עם מישהו, conversation, לדבר, אז יש דיבורים הרבה יותר לעניין. ההבדל בין דרשה להתוועדות, שבהתוועדות מישהו יכול להגיד משהו הפוך כמוך. אפשר לדבר, שרקו ירדובי. אני אומר את זה באמס, לא חס שלום. חיים. חופר, שכחתי איך קוראים לך על השני. נו, פרוים, מאז שהייתי פעם אחרונה, אף פעם לא דיברנו ביחד. למה? או ברצוי קיימוניש גיריפן, אופן טלפון, גזוגנה, שלום, גיטמון, גיטנאית, גורניש. גיוון אי מול גיוון, שוי, גיינתי. כן אי מול גיגריפן, אבות, אגריץ, גורניש. חוגמנתי חוב ענאי חבר, יהיה נמון. גורניש, יש לי חבר, יש לי גורניש. פרוים לחיים. אפשר עיינת את זין, מהיום אולי יש שינוי. במיימר של השנה כתוב בהמשך למדו ברלעיל עניין עוד יותר עמוק. שלא רק שיהודי מקיים מצווה, שזה רוצן של הקדוש ברוך הוא, אז הוא תופס מקום למעלה, מכיוון שתורה הוא מצווה. זה למעלה מזמן ומוקרים, מכיוון שיהודי חקוק למיילו,
אז באיזה מעמד ומצב שהיהודי נמצא, הוא גורם שינוי למיילו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר ככה, אני כביכול אין לי שום ציור, פשוט בתכלית הפשיטות. מי גורם שהקדוש ברוך הוא ייראה ככה או אחרת? זה תלוי במציאות שלך. אני מצד עצמי, לאו מכל אינה מידס כלל, הקדוש ברוך הוא אין לו כזה ציור ולא כזה ציור. זה הכל הרי תוארים אנושיים, מה שאנחנו מתארים אותו. מכיוון שאתה חקוק ומושרש למעלה, אז ההתנהגות שלך, איך שאתה מתנהג, גם ברגעים שאתה למעלה ורגעים שאתה למטה, אתה גורם שינוי למעלה. זאת אומרת, היוקר של יהודי למעלה, זה לא רק מצד מתי שהוא מקיים מצווה. ומכיוון שהוא מקיים מצווה, אז המצווה על המצווה לא חל חוק שינוי, אז מתי שהוא מקיים מצווה. מכיוון שיהודי חקוק למעלה, אז לא רק מצד עניין המצווה, אלא כל דבר שיהודי עושה באיזה מים מדמצו שהוא נמצא, הוא גורם למעלה שינוי, לפי המציאות שלו. הרי בכל הזמן מצטט את הלשון בזוהר פרשת תצווה, ותוך הזה, בוא תראה, על מילו כגב נדע על מטאטוי. הלשון של הזוהר זה לשון תמועה. אם לומדים תניה מה כתוב? שנשתל שלו מהם. מה פרו שנשתל שלו מהם? שעל מטאטוי זה כגב נדע על מילו. שנשתל שלו מהם. איפה זה היסוד? היסוד זה בעולם העליון. בעולם התחתון משתלשל מהעולם העליון. מה כתוב בזוהר? על מעילו כגב נדע על מטאטוי. העולם העליון הוא כמו העולם התחתון. איך זה יכול להיות דבר כזה? מי כיוון שיהודים מושרשים וחקוקים בקדוש ברוך הוא בעצמו, אז האופן איך שיהודי נמצא הוא גורם ככה למעלה. אל תראה בהסתלק במוצא שבס שמויס. יש ראשים מהצמח צדק. הצמח צדק כותב שהוא ראה, אחרי כל הסיפור עם נפוליון, הוא ראה לאלתרבה את המתח, והוא ראה שאלתרבה עמוק תפוס במחשבותיו, אז במייריף של מוצא שבס, הוא ניגן איזה ניגון, שהיה ניגון של דביקות, של מורש חיירה, אז הוא אומר, ואלתרבה אמר לי שאני לא אנגן ככה, כי שעוד הוא מנגן ניגון כזה, הוא מושך מלמעלה שיהיה כזה הנהגה, ולא נתן לי לסיים את הניגון. הוא ניגן איזה ניגון של, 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 לא יודע, ניגון שהיה ניגון של מרירס. יש ניגון של צימון, יש ניגון של דוויקס, יש ניגון של מרירס. אז אלתרבה אמר לו, הפסיק אותו לנגן. אמר לו, כי למעלה מציירים את הציור לפי למטה. מה, זה הכל תלוי בי? זה תלוי בי. איזה שיר זה היה? דבר ראשון זה לא היה שיר, זה היה ניגון. זה היה ניגון גול. חס ושלום. חס ושלום. לא אמרנו עצבות, ניגון של מרירות. ניגון של מרירות, ויש ניגון של מרירות אצל יהודים ואצל חסידים. ודאי שיש כזה ניגון, מה השאלה? לא, אני רואה שמפחדים בו מניגון של מרירות. שכחתי השם של פה. שמעון. רב שמעון. רב שמעון תשמע. יש קלטות מהרי בניגון איסוודי. שש קלטות ניגון איסוודי. מה עם הרמוז גם? יש שם שהרי במנגן אס נסח. לא נשמע מהרי באותם רגעים תנועה של שמחה עצומה. שם מנגן את הניגון הזה, והרי אומר, מי שלא אוכל ולא שותה ולא ישן, שלא ינגן את הניגון הזה. אבל מי שכן שינגן כן, הרב אותם שר, ואולי ממתון, הרב מנגן איזה חצי שעה בדוויקס עצומו. הוא אומר, מי שלא אוכל, ולא, לא, האוכל לא הולך לו, ולא הולך, שלא ינגן את הניגון. בתניה מרירה זה חלק מהעבודת השם. זה לא עיקר העבודה, זה לא עיקר העבודה. אנטיביוטיקה זה לא עיקר העבודה. אנטיביוטיקה אתה לוקח פעם ב... אם יהודי שואל מה הרב עושה, איי, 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 זה מה שהרב עושה. אם תשאל, הרב מנגן, הרב מנגן, זה לא מה שהרב עושה. יש פעמים יוצאים מן הכלל שהרב מנגן כזה ניגון. זה
זה יצא מן הכלל. מה התנועה שצריכה להיות? תנועה של שמחה. וכל הזמן צריך להיות תנועה של שמחה. אבל אי אפשר להגיד שאסור לאדם, לפעמים קורא לו שהוא מנגן איזה ניגון, שהוא עושה איזה חשבון נפש, בסדר? זה קדושה, זה לא עצבוס. זה רגע, זה ניגון, זה לא סדר העבודה. אנטיביוטיקה זה לא סדר העבודה. אבל אדם בריא קורא לפעמים שיש איזה חיידק. שיש חיידק הולכים אנטיביוטיקה. עד כאן מים הרמוז גם. ונגיע לענייננו, אז הרב אומר שמה, שמה שאדם עושה פה למטה הוא מצייר למעלה. הוא מצייר למעלה, הוא גורם ציור למעלה. השנה הראשונה בתוף שניוד, יש התוועדויות מאוד מעניינות. צריך לקראת י' שבא, צריכים לחדש, ללמוד קצת את ההתוועדויות של השנה הראשונה. יש שם הדברים שהרב אז דיבר בסגנון ש... סגנון מסוים, וצריך ללמוד את זה, לקרוא את זה, ללמוד, לחשוב על זה. בין הדברים שיש שם, נדמה לי שבת חייסור, ובורכים החידש טוב שני יהודה לב, הרבי מספר סיפור על אחד מהחסידים של הרבי מערש, כמדומני, שהוא איחל הרבי שהרבי יהיה בריא. אז הרבי מערש אמר, הרבי שמוסד, אני לא זוכר, שהחסידים יהיו בריאים, גם אני אהיה בריא. הנהגה שלהם נוגעת לי. זאת אומרת, הציור שלך, אם אתה חלש, אני חלש. מה הרב מספר בוסי לגני טוב שני י' א'? שנכנס איזה אברך ואמר אדמור האמצעי שהוא נכשל. אז הרב אדמור זה שפה דורי על בשרי וכל זה בגללך. זאת אומרת שאתה מצייר למעלה ציור. אם אתה אקטיבי, אתה חי ואתה שמח, אתה פועל, ואתה לא מתעייף, אז גם מלמעלה אתה שרואה כל הזמן, יש אנשים שקדוש ברוך הוא תמיד מחייך עליהם. קודם כל לא ולא ולא ולא, אתה חקוק למעלה, ואין חוק ההתיישנות על זה שאתה חקוק למעלה. ומאותו סיבה שתראו מצווס, אין על זה חוק התיישנות, אז אין התיישנות על זה שישרול מושרושים בעצמו. זה מאותו סיבה. כדי להבין, שגם מתי שהנער הוא קוטום, והוא נשמת ממי אימוי, והוא נמצא במצב של רוחת השם צייס בני ציין, הוא חקוק למעלה, צריך להקדים שתירו ומיצס חקוקים למעלה. ובזה לא חל שינוי. אחרי שמבינים את זה, אז מבינים שגם בזה שנשומס ישראל מושרושים בעצמוס, גם לא חל שינוי למעלה. ולכן, גם במים מדומצת, שיהודי נמצא באיזה רגע נמוך, היות והוא חקוק למעלה, אז הוא מצייר את הציור שהוא נמצא. זה אותו נקודה. מי כיוון שאין התיישנות על דברים עצמיים, אז כמו שמצווה ישראל רייסה וקודשו ברוך הוא כל אחד, ולכן אל תתעייף ותחלש. תגיד רגע, אני כרגע מצווה, זה רוצן עצמי. אז היום, מחר, אתמול, זה רוצן עצמי. אין בזה הבדלים. אז תבין שגם אתה, רבי לוי פריץ' ורב חצ'ה פייגין והנביאים, והתנועים והמירועים, ואני ואתה, כל אחד מאיתנו, חקוקים בעצמוס אותו דבר. ובאיזה מים מדומצב שאתה נמצא, אתה חקוק. גם אם אתה תינוק שצריכים לרחוץ את צוי הזמסין, וגם אם אתה נער משתתה, וגם אם אתה גדול. ומשתלשל מאותו נקודה שאתה חקוק למעלה. זה מה שהרבי מסביר במים הזו טוב שחוף, גם בטוב שחוף וגם בטוב שמן. את הנקודה הזאת. כשלומדים את זה, אתה אומר, זה רעיון, זה נכון, האמת, מה כתוב פה? בעצם זה בוא נמאתם לשם עליכם. בעצם זה מה שכתוב שישרון מושרוש עם העצמוס. בעצם ידעתי את זה. אבל לא הורדתי את זה לפרטים שההתנהגות שלי היום והמצב שלי היום, זה עושה ציור למיילו. זה מצייר וזה נחקק למיילו. דמה למיילו ממו. צריכים קודם להתבונן בהבנת העניין, פשוט להבין את העניין. להבין. לא, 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 זה לא עניין קשה. אם נשומס ישראל מושרושים בעצמוס ואין בו שינוי, ויהודי קל למטה היום, מחר, אתמול, זה אותו דבר. דור הולך ודור בו, זה אותו דור. זה אותם נשמות. רבילל, רב חצ'ה, כל הצדיקים, הנביאים, זה אותם נשמות. יש נשמות גבוהות יותר, פחות, אבל זה אותו גוש. זה עובר אחד לכולנו. אז אני היום, אתמול, לפני 100 שנה, ומחר, זה אותו מציאות של עם ישראל, אותו נקודה עצמית. ולכן כל מעשה שלי נוגע למעלה. היום, מחר זה נוגע באותו אופן. אז יש לי הרבה דברים שכבר עשו, אבל המעשה שאני עושה היום חקוק למעלה באותו אופן.
המצב רוח שלי חקוק למעלה גם אותו דבר. כי אני בן. אז כמה שאני אהיה במצב רוח יותר מרומם, יותר מעודד, יותר אקטיבי ויותר שמח, יותר פעיל, אז אני גורם שהקדוש ברוך הוא יותר פעיל. כמה שאני אגיד, תשמע, אני כבר עייף, יש צעירים יותר, ויש זה, ויש זה, הם יעשו את העבודה, ואני כבר עייף. מה הפירוש שאתה עייף? אתה חקוק למעלה היום בדיוק כמו בגיל 20. ואתה במה מדומצף שאתה עם הראש למטה, אתה גם חקוק למעלה. כי אתה בן, ובן חקוק למעלה. נוגע, זה שייך. אין עייפות, אין עייפות. מי שהיה בהתוועדות אצל הרבה, אחד הדברים שרואים בהתוועדויות, שהרבה לא מתעייף אף פעם מלדבר על אותו נושא עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, עד אין סוף. ואני זוכר איך שהרבה מדבר בהתוועדות על נושא לפעמים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. שהעניין הוא שלך ואתה חקוק למעלה וזה נוגע ללמיילו, ואתה קולט שזה נוגע למעלה, אתה עוד פעם מדבר את העניין, ועוד פעם מדבר את העניין, ועוד פעם מדבר את העניין, ועוד פעם חושב על זה. יש דבר אחד, רק צריך לקחת את הנקודות במיימר ולפרש את זה באקטואליה אלינו היום. חקיקה, בעצמוס, רוחץ השם צייס, נער, קוטון, מדברים עליי היום ועכשיו. יש רגעים שאני נער, שאני נפלתי בזה, אני חקוק למעלה. זה חקוק ומסתכלים עליי וזה חוקק למעלה. לקחת את הדברים האלו כפשוטם של דברים ולהתבונן בזה. המים של תוף שנחוף, המים של תוף שנמם, זה לא מאמרים בו אלו מצילס. זה מאמרים שהרבא אמר אלינו. מאמרים שקשורים איתנו. ומאמרים שהרבא אמר למי שהוא מכיר. אם אדם אומר, אני לומד בליקוטי תורה, אני לא יודע. אז חושבים שהאדמו"ר הזקן יכלו להתבונן בעניין של ביטלו אילומס, לכן אל תראה בכל כך הרבה מדבר על זה. אבל הרב, אני לא יודע מה היה מדבר בסגנון כזה. לו יהיה כדבורך, לו יהיה כדבורך. אבל מה שהרב דיבר אלינו, הוא כן מכיר את מי שהוא דיבר, או שהוא דיבר לנשומת באצילה. הרב דיבר אלינו. המיימר של תוף שנחוף עם כל העומק שלו, וכל הנקודות, ולא יכול להיות שהרבי דיבר ביורים בחסידות. הוא דיבר ביורים בחסידות שעל ידם הוא השפיע אלוקות, ועל ידם הוא רצה לגרום בפשטות שיהיה לנו חיות ואלוקות בעבודת השם. אז אם אתה לומד את המים ואתה לא לוקח מעבורת של הבעל שם טוב, אפילו אבן יכולה לזוז. שהמלך הגודל והקודש עומד ונוישק ושומר אוסיף סעודם שומר די סתירות פילה, מי הוא איש אשר לא עם רויף קוי, ולא יהיה מרוד אומני ומני ואני עם סוף ומליבוי. כשאתה קורא את דברה בעל שם טוב, אתה לא יכול להישאר אדיש. המילים שאתה אומר, כל המלאכים נזונים מזה, כל העולמות מושפעים מזה. הוורד של הבעל שם טוב הוא וורד שיותר עבי בדי כבורד. גם אותו אם אתה לא לוקח ברצינות, זה יישאר דרשה לשל השודת. או אפילו למלווה מלכה. הדרוש, זה עבר תלה. אבל שם אתה אומר, אילו היה עוד המיימין, אילו היה עוד המיימין, צריך להתאמן על המיימין הזה. אמון איזה מנשון להתאמן, להתאמן, להתאמן. קודם המעם נציא אותו. עוד פעם לחשוב על זה, ועוד פעם לחשוב על זה, ועוד פעם להבין שהבעל שם טוב לא אמר ורצלח, ועוד פעם להבין שהבעל שם טוב לא אמר מטליצות, ועוד פעם להבין שהבעל שם טוב לא אמר משולים, ואם הבעל שם טוב אמר בזה הלשון, אילו היה עוד המאמין שכל האילומס ניזונים ממנו, מושפועים על יודי, והמלוכים ניזונים על יודי, והמלך הגודל עומד ושויקד ושוימר, ונוישק אסיפסה או עודם, שוימר אי סתיר ותפילה. עוד פעם להיזהר, אבל שום טוב היה אומר לי, שתי כוסתי והבן שלך יתרפא מהמחלה. ממש שלא, אבל שום טוב אמר לי, היית שותה את הכוסתי בלגימה, כוסתי רותח. שום טוב אמר, אבל שום טוב אמר לי, הוא אמר, תיתן מיליון דולר לצדקה, היית אוסף, ותראה יחסך סמייסים. כולנו מבינים שאם הבעל שם טוב אומר משהו, זה קדש קודשים. אין אף אחד שאומר, לא, הבעל שם טוב תעשה, תעשה. הבעל שם טוב אמר, תביאו לי כסף, מוציא שבת, שמו ידיים בקצים היה כסף. היה ברור שאם הבעל שם טוב מבקש, זה ככה. אז אם מדובר על עניין גשמי שלא יישאו מויפס, אומר זה נכון. הבעל שם טוב אומר לך, אילו היה עוד דומיימין, אתה חושב שהבעל שם טוב לא ראה את זה? הוא דיבר ממשולים, מדוגמאות, ממליצס. אבל שם אתה אומר, רק תאמין, אני אומר לך מה שקורה בפועל. אני אומר לך מה שקורה בפועל. אתה לא רואה את זה, אבל אני רואה את זה.
אומר לך, אילו היה עוד המון, רק תאמין מה שאני אומר לך, אני רואה את זה, זה המציאות. שכל המלאכים ניזונים וכל העולמות מושפעים, והמלך עומד ונושק לך לשפתיים. אתה לא רואה? בסדר, זה רבים, אני רואה. אני אומר לך, רק תאמין בזה, תסמוך עליי. אתה לא סומך עליי, על כל המופתים שעשיתי זה מסתדר לך. אבל הוורט הזה לא מסתדר לך. כל המופתים אתה מספר, אתה אומר, מה שבא, שם סכמה איתי, שם טוב, קפיץ את הדרך, הכל הוא יכול. הוא אומר לך, רק תאמין במה שאני אומר לך שאני יודע ואני רואה את זה. שמה? זה מה שקורה. צריך להתאמן על זה, להתאמן על האמון. אשר קוראים את הוורט של הבעל שם טוב במיימר של ויוד שבט, אם אתה רק קצת רציני, זאת אומרת, תשמע, צריך קצת יותר להתפלל יותר בקול, יותר בכוונה, לדבר אותו דיבורים של אבס ישראל, כי כולם ניזונים, אני כולם שם ברעב, בתת תזונה. אני פה נותן להם לאכול. חייב להכיל אותם כמו שצריך. עוד מילה ועוד מילה. ועוד מילה ועוד מילה ועוד פעם להגיד פסוק לקרוא את החיטה קצת בקול לקרוא את התניא ניזונים מקשיבים אליי מקשיבים לכוילך שבס בגני מקשיבים השמיעיני קודשו בריך הוא אומר השמיעיני דבר דבר אני רוצה לשמוע שמיעיני לא שמיוכי טוב מגיעים לבורד של המגי אתה אומר זה כבר אסכולה זה כבר אסכולה חוקה כשחקי כמעצמות יש לזה זה אותיות גבוהות אבל אבא מה המגי אומר? הוא אומר שאתה נשמה ואתה חקוק למעלה. נוגע מה שאתה עושה, לא רק למלאכים. חקוק, אתה חוקק למעלה, כי למעלה זה פשיטס. ואתה קשור עם העצמו. מה שאתה עושה, המצב הוא שלך חקוק למעלה. אתה לומד את זה באסכולה סיימן, אתה אומר, רגע, מה התחיד איפה המדי? יהודי יש לי נשמה. אלף ואחת פעמים שמעתי שנשום את ישראל מושרושים בעצמו. ושמעתי שישרו אביל למעלה מהטרה. ואני מאמין שזה, ושמעתי על זה באלף שיחות של הרב. אז מה המגיד יוסיף לך? שמכיוון שאתה חקוק תדע שהמצב הרוחני שלך והמצב הגשמי שלך נחקק למעלה. אז הוא בעצם לא חידש שום דבר. הוא רק אמר, פה יליו יצא מזה שאתה מושרש באטמוס, ולכן סך הכל הוא עזר לך, איך אומרים, להגיע לסיומת. הוא אומר, אז מה, אתה רוצה להגיד לי שאני חקוק למעלה ומה שאני עושה? אני חוקק למעלה? אני כרגע נמצא במצב הזה, אני חוקק למעלה? לא יודע, זה גבוה, זה גבוה, זה גבוה, זה מילים גבוהות, לא יודע, זה... אבל המים הנאמר אלינו, המים הנאמר אלינו, נאמר אלינו. תוך שמי מראה בחוזר הזה אותו. שמחה זה, שמחה זה, זה מזקה בעיקר, מזקה. ואיך תוטוף למיילו. איך ממצייר למיילו. דמה למיילו, מה שקורה למעלה זה מתרחש על ידי. כי השם נתן לי נשמה שאני חלק ממנו, ולכן כל מעשה שלי וכל מצב רוח שלי פועל למעלה. כי אני חלק ממנו ולא אין ציור, הוא פשיטס. ולי יש כן ציור. הציור שלי חוקק בפשיטס של המים. כך כתוב במים, אז מה זה? אסכולה. זה אותיות פורחות. אסור להיות כל כך מגושמים. עד כדי כך. אם הרב אמר את זה והסביר את זה במים וחזר על זה, צריך לחשוב על זה, לחשוב על זה, לחשוב על זה. השם יעזור, הלב יפתח, אז נרגיש את זה יותר, לא רק נדע שזה אמת. אילו היה עוד המיימר, אם היית מאמין מה שאני מספר לך. אם היית מאמין. תראה, לא פועל, אתה יכול להגיד אחרי שחשבתי על זה כמה פעמים, לא פועל. קודם כל חשוב על זה כמה פעמים. חשוב על זה כמה פעמים. אם חושב על זה פועל, שאלה כמה זה פועל. זה תלוי באמת כמה שאדם קצת יותר ליבו פתוח, וכמה שהוא קצת יותר רך ועדין. אבל אילו אימן, יש פה עבודה, אבל קודם צריך לחשוב על זה. אם לא חושבים על זה ולא מתבונים על זה כמה פעמים, ולא מדברים על זה, אין סיכוי שיהיה אפשרות שזה יחדור בפנים. קודם, קרוא את זה. אחר כך לחשוב על זה, אחר כך לדבר על זה, ועוד פעם, לקרוא ולקרוא, תפתף משהו בפנים. אילו היה עוד המיימין, אילו היה עוד המיימין, אילו היה עוד המיימין. כל סיפור הבעל שם טוב, מי שיגיד משהו איזה... ואתם לא יודעים מה שזה, מי שיערר על איזה וורט, איזה מייסה שהוא שמע, אבל מי שיגיד, אבל שם אתה אומר זה אמס, אבל אתה מבין שזה רק, זה כתוב, אתה מבין שזה זה וורט, זה וורט, צריך להבין את הוורט, צריך להבין את הוורט, זה וורט. זה ארוך לסדיקרינגן, לא, אבל שם אתה לא התכוון כפשוטי. זה לא כפשוטי, זה לא, זה סימצ'ו, זה פחינה, זה פחינה רוכניס כזאת, שהמלך עומד ונושק ואתה חקוק למיילו, אילו יהיה עוד המיילו. הבעיה שאנחנו נמצאים פה למטה וקשה לנו להתחבר עם דברים אמיתיים שרואים את זה אבל במקום אחר שם רואים את הדברים שזה ככה. המיימר בוסי לגני זה מיימר אקטואלי להיום, להיום, להיום. יוד שבט טוב שין פי, לומדים את המיימר לחיות עם המיימר היום. אם מישהו חי משורה אחרת זה מיימר מצוין, לא משנה.
אבל המיימר של טוב שנחוף, טוב שנמם, זה נגיע אלינו היום. והרבי מדבר את זה איתנו היום. חיים לחיים. לא קשה לך. לא. מים, יש שם מים בכוס, הנה. עד בסר. תודה רבה. חיים, חזקלי, חזקלי, חיים. חזקלי, אל תתעייף, אל תתעייף. במאמר שהרבי אמר ביוד שבט טוב שניוד א', יש שאיפה אחת, שהטייבה של הקדוש ברוך הוא תתמלא. זה שאיפה. ספר התניא יש בזה שאיפה אחת, שהטייבה של דירה בתחתנים תתמלא. שאיפה כזאת שמותר, זה שאיפה שאפשר. במאמר שהרבי דיבר, המאמר הראשון, הרבי מדבר שמה שהעבודה של הדור שלנו זה להמשיך ולסיים את העבודה של אברהם אבינו. מה היה העבודה של אברהם אבינו? תשמע טוב מה שכתוב במיימר. הרבי כותב, מה ההבדל בין אברהם אבינו לרב עקיבא? רב עקיבא אמר מוסאי יבואי ומייסאי מוסאי אובל יודי והקמר. מתי אני אזכה להגיע למסירות נפש? אדם נורמלי לא מתפלל להגיע למסירות נפש. אדם נורמלי מתפלל שהחיים שלו יהיו מסודרים, ויוכל לגדל את הילדים ולחנך אותם ולעשות מה שצריך לעשות. אדם רגיל, הוא רוצה לעשות פה גיוס המונים שיגידו כמו רבי עקיבא שמחכים להיות במסירות נפש. אין עדי מכלל וכלל אביס יוסף לרב עקיבא. לגמרי לא. המגיד אמר לו שאם הוא יעשה הוא יזכה לזה. אני שואל, המגיד, אביס יוסף ביקש להגיע לזה? השתוקק. איפה כתוב שהוא השתוקק?
אז איפה כתוב שהוא השתוקק? לא, אז אני הסתכלתי במגיד מישורים. הסתכלתי גם, לא... הסתכלתי וזה לא כתוב שם. כתוב שהמגיד הבטיח לו שאם הוא יעשה, ותזכה להתאיק על שמי קדיש, תזכה לזה. איפה כתוב שהוא רצה? הבטיחו לו, הבטיחו לו שאם הוא יהיה בסדר, אז הוא יזכה לזה. תזכה לזה. לאו דווקא. לאו דווקא. לאו דווקא שהוא רצה. אבל העיר צפת זה הפוך, זה עבוד בתוך לעשות את המציץ בתוך העולם. הרבוס נרד, הרבוס נרד. אז הרב כותב במיימר שרב עקיבא היה לו שאיפה. מה היה השאיפה של רב עקיבא? מתי הוא יזכה להגיע למסירות נפש? רב עקיבא, אברהם אבינו, לא היה לו שאיפה. מה הוא רצה? לפרסם אלוקות בעולם. אז בשטחיות כל אחד מבין שמי ששואף להגיע למסירות נפש הוא בדרגה גבוהה רוחנית עצומה. ואין מה, אין מה לערער על זה אפילו. אדם שואף להגיע למסירות נפש. אדם נורמלי שואף לחיות בעולם הזה באופן מסודר ולעבוד את השם. אם אדם שואף להגיע למסירות נפש, דרגה גבוהה מאוד. בחסידות מדברים כל הזמן על החטא של בני אהרן. החטא של בני אהרן זה הלוואי שלנו יהיה איזה קצת מזה מהחטא של בני אהרן, שרצו שיהיה להתקרב לנשיקה. לנו אין את הבעיה לחזור לעולם הזה. לנו יש את הבעיה שחזר ללא להתקרב. הרב אומר מה העבודה שלנו? להמשיך את העבודה של אברום. מה זה העבודה של אברום? שאברום לא חיפש מסירות נפש. חיפש לפרסם אלוקות. הרב אומר את זה ביידיש, וגם במיימר המוגה זה כתוב ביידיש. וסברום גיקו מנזל לך הרצר, אברהם הגיע לכאלו מקומות, וסמות ניש גיבוס, לא ידעו. ניש פון גטלך קייט, לא מאלוקות, ניש פון יידיש קייט, לא מיהדות, ניש פון אלב, אפילו ניש פון אלבס, לא ידעו אלבס. ונזיין דיק דורטן, זיין דיק שהיה באותם מקומות, צריך אונגלקט אופון זייט, הוא שם את עצמו בצד, והוא חיפש שכל מי שהוא פוגש יכיר בשם השם. פה הרב אומר איזה וורט, שהוורט הזה צריכים לחיות עם זה. אל תקרו ויקרו אלו ויקרו. לא רק שאברום קרא, הוא גם יקרי לאחרים. וידוע במידס ומידס אל תקרה, שאל תקרה זה לא הפירוש שמבטלים את הראשון, אלא השני זה הוספה על הראשון. מה הכוונה? אייב דו וילסט, אם אתה רוצה. זול אין גם בדירדם ויקרו, אם אתה רוצה שמה שאתה לא מתקסידת. ואתה מבין אחדוס השם, ואתה קצת קשור עם זה. אתה רוצה זול בדיר איינגן שזה יחתור אליך, מוזיין, אז ינר זול איך את אוי שריים. אתה צריך לדאוג שהשני גם ויקרי. כי כדי שהוויקרו יהיה, חייב להיות ויקרי. בעברית פשוטה בימינו. אתה לא יכול לשבת על הגדר. אם אתה לא רוצה להיות מושפע מאלו מה זה, אתה חייב להיות משפיע. לא, לא, אני יושב על הגדר, לא מתחסידס, לעצמי אני נהנה מאוד, לא רוצה לקפות אחרים שלמדו חסידס, אני חי עם נקודות פנימיות, זה מדבר עליי, זה מעורר אותי מפעם לפעם, אצלי זה ויקרו, אני חי עם זה, אני אוהב ללמוד תניה, חסידס, לשמוע רעיונות חסידיים, זה בפירוש מעורר את ליבי לעבודת השם, אבל אני לא מרגיש צורך שאני צריך להעביר את זה הלאה. אתה לא מרגיש צורך, אתה גם לא נמצא שם. שהחבית היא מלאה, היא נשפכת על גדותיה. שהחבית היא למחצה, לשליש או לרביע, היא לא נשפכת החוצה. אצלך זה גם משהו שאתה שיח לנקנה. יש שיח לעצמי ויש שיח לנקנה. שיח לעצמי זה פשט, אני חי עם דבר, אני מבין את זה, לא יכול להתאפק, אני חייב לדבר על זה, להסביר את זה, לחיות עם זה, אני לא רגוע. אני ממשיך הלאה. יותר, פחות, אבל זה חי אצלי, אני ממשיך את זה הלאה. אין דוביס הזו בדיר איינגן וויקרו. אתה שואל למה הילדים שלך לא רואים שאתה חי עם אלוקות. כי הם לא רואים שאתה מחיי יהודי שני עם אלוקות. למה שאצלי מונח שצריכים להיות חסידס, צריך להתפלט, צריך להיות מבצועים, צריך לחיות עם קדושה. למה הילדים שלי, התלמידים שלי, השכנים שלי לא רואים את זה עליי. הם לא רואים את זה עליך כי הם לא רואים שאתה מחיי אחרים בזה. והיום זה כזה מצב, או שאתה משפיע או שאתה מושפע. או שאתה מושפע מאילו מה זה, או שאתה משפיע לאילו מה זה. אז תראה בו כותב לקוטפי רשלח,
למען תזכרו ועשיתם את כל מצווה ישראל. אם אתה זוכר, אתה רוצה להשפיע, תזכרו ומאפים זוכר, לעשות, תשפיע לעוד מישהו. אז יהיה ועשיתם. אתה זוכר, אתה מזכיר, אתה משפיע. אם אתה זוכר משהו, אתה מזכיר את זה לעוד מישהו, אתה חי עם זה. מויח הזיכור, דבר שאתה זוכר אותו, אתה משפיע, זוכר, הוא משפיע. אתה נותן את זה לאחרים. אוי בדובילסט, אם אתה רוצה שעניין אלוקי יחדור בתוכך, תדבר על זה עם מישהו שני. יכול להיות שהשני ישאל אותך שאלה. נגיד, זה לא מובן אצלי, אני קצת מתווכח איתך על זה. אז הדיון שאתה תדבר איתו בזה, ושניכם תלבנו את העניין, ותדברו בזה ביחד, אז זה שאתה תעזור לו שהוא יהיה ויקרו גם, שגם הוא יהיה תופח המנס להצפיח, יעזור לך זול בדיר אינגן לויקרו. זה בכל עניין. אתה לומד מה עם מחסיד, אז אתה רוצה לראות שאתה חי עם זה? תגיד את זה למישהו שני. ושם, כל אחד. בוא, אני אתן לך דוגמה, כל אחד יכול לשם. שמעת שבביטוח לאומי או בעירייה יש היום יום הנחה. שמי שמגיע היום לעירייה, יש הנחה של 20% כי זה יום של בחירות, חווי סביבות. אתה יכול להסביר את זה לכל האילמים והעברים והאנשים שנמצאים בעיר? אתה יודע למה אתה יכול להסביר את זה? כי אתה אוהב את זה ואתה חי עם זה. אתה נהנה מה-20% הנחה היום בעירייה. לא שאתה לא מתנגד. לא, אל תהיה מודרני. לא שאתה לא מתנגד. אתה אוהב את זה. למה הוא לא מתנגד? הוא אותו בן אדם כמוך. רגע. סבלנו, חצתו. אתה רוצה 20% הנחה, הוא רוצה 20% הנחה. אותו דבר. זה מונח אצלך. אין לו כסף מיותר, והיום אפשר לסדר את זה. למה אצלך יש סופק שמה שאצלך, מצווה, יידישקייט, חסידס, אלוקוס, רבה, מה שעניין אלוקי שמדבר אליך, למה אתה חושב שלא זה לא יעשה טוב? הרי אני והוא בעצם שנינו חקוקים בעצמי. הוא חלק אליקה, אני חלק אליקה. אולי יש לו איזה מעיל קצת יותר דק, אולי מעיל יותר רבה, אני לא יודע, אבל זה לא מעניין אותי. זה לא התפקיד שלי לחשוב איזה מעילים יש לו על הנשמה. דבר אחד אני יודע, שהנשמה שלו והנשמה שלי מגיעים מאותו מקום ממש, ושנינו חקוקים בעצמו. אלא מה? יכול להיות שאני צריך לדבר איתו על זה עם סיפור, ועם וורט, עם ניגון, ולהסביר לו את זה בשפה כזו, למצוא את האותיות, להביא לו את זה. אולי ברגע הראשון הוא לא יבין, כי הוא לא מכיר את זה, אז צריך לא להתעייף, מחר עוד פעם לתת לו את זה, עוד שבוע עוד פעם. אבל זה ברור אצלי הרי, שתיר הציב עלינו מוישה מראש הקהילת יעקב, אני ירשתי את כל התיר כולו והיא שלי, והוא ירש את זה גם. בבנק שלו יש אותו חשבון כמו שלי. בכספת שלו הכל נמצא כמו שלי. השאלה אם יש לו כלים להשתמש בזה. אם הוא יודע להשתמש במזומנים, ביהלומים ששמו לו בכספת. צריך ללמד אותו איך לעשות את זה, או בפיזיין, זה שלו. אבל אם אני לא יעביר את זה לבן אדם שני, סימן שאצלי זה לא חי, ואני גם לא יכול לחיות עם זה כמו שצריך. הרב אומר פה, לא שהמבחן אם זה חי אצלך שתעביר לשני. לא זה מה שהרב אומר. תקשיב טוב למילים. הוא לא אומר, ומה המבחן שאצלך זה ויקרו שאתה מעביר לשני? הוא אומר, איב דוביז, אז על בדיר זין אינגן דוויקרו, אם אתה רוצה שאחדוס השם, ובורד חסידס יאיר אצלך, ובורד של הרבי יאיר אצלך, וליקוטטר יאיר אצלך, ואתן יאיר אצלך, שבורד ממיימר ידבר עליך, דף תזוג ניין, מה זה אומר, איך אתה יפרופן, תבוס דף תזוג ניין, למה אני צריך להגיד לו? כי אני יודע שהבורד הזה הוא אמס, זה אלוקות. וזה טוב לכל נשמות ישראל. כאן נשמע את האותיות. פלוני מדבר אנגלית, אני לא יכול לקרוא לו את זה בעברית. פלוני מדבר באסיה של ניגלה. הוא צריך אותיות של דרשן. נשמע את האותיות, איך לומר לו? פעם יש לי יותר אותיות, פחות אותיות, פעם אני יותר עשיר באותיות, פחות. אבל אני מוצא, אני אומר, תשמע, זה וורט שאני חושב שאתה תאהב. לי זה עורר מאוד. אתה אומר לו את הוורט הזה, אתה חי את זה. כן. למה לא? לא מבין. רק שנייה. דוגי דנגס דה מייסי מתרבי ענאי. מתרבי ענאי, כולם בקוסו חכמנו, כולם מכירים את הסיפור הזה. קוסו חכמנו. שהרבי ענאי אמר, יש לי סתם חיים.
שם חי, קפצו כל בני העיירה, הוא הוציא ספר תהילים, הוא אמר מי איש החפץ חיים מי אמיר סב. הוא לא אמר להם איזה דרשה, צבאי מרסידס, הוא אמר להם תראו, הרבר הרף, שהפסוק מי איש החפץ חיים, שיריך תיקוס הזה, הוא מכר את הפסוק הזה לכל העיר. לא מבין, רבי ינא היה צריך לעשות את זה? דו רד משלוש נורא, דו תשמור על הלשון שלך. מה אתה עושה קרוזים והכרזות? למה? למה אתה עושה את זה? אני לא יודע, אם מדברים מצד העניין של אבס ישראל וכל ישראל הריב עם זה בזה וכולו, אין מה לדבר שאתה חייב לעשות את זה. אין שאלה בכלל. הפוך, אני אומר במיימר, הרב אומר לגרמי. אם נדבר מצד העניין של הריב עם זה בזה ולעזור ליהודי שני בלי חשבון, אין שאלה שאתה צריך לעשות את זה. ברור כשמש שאתה לעשות את זה. הרב אומר יותר מזה, אם אתה רוצה שאצלך זה יחדור, זו הדרך היחידה. זה הוורטפון לגרמי. שישקים וורטפון שטוס דקדושה. זה לא וורט של חסידס. גיזה חיבר, גורליש, טו וגניינם. נן! זה וורט לגרמי. אם אתה רוצה שאצלך יאיר העניין, עודו אצלם לזה וחסידס שרים, דחתום מתיינם. אם אתה חושב שיש דרך אחרת, אתה תחיה ולא, דורס החיים כחלמת. ויודע איניש בנפש. יודע איניש בנפשי. כל אחד, לא לכל אחד יש רמקול שצריך לדבר עד אוסטרליה. אז יש לי חברים בכולל, יש לי חברים שמכירים אותי, יש לי אנשים שאני מדבר איתם ביום יום. בסדר. אז פעם זה אנשים שאני אומר, פעם זה מי שמגיע אליי, פעם זה מישהו שמתארח אצלי. כל דבר צריך לעשות את זה בטעם ודעת, אתה מבין? בסדר. בסדר, אתה תבוא לקורס בעסקים, תגיד רבותיי, בסדר, כל דבר עם עבר. גם כשאתה שם בקורס אתה צריך למצוא איך לומר את הדברים הללו, בפירוש כן. אבל בכל אופן כל דבר אתה צריך לעשות את זה בצורה שגם השומע יהיה לו נעים לשמוע את הדברים. רבותיי, כולם יהיו בשקט, אני חייב להגיד משהו. כל דבר צריך להיות בטעם ודעת, צריך לעשות את הדברים בצורה נכונה ונעימה, שייטה דף מזיין. אבל הרב אומר, אייב זו וילס, אתה חושב על זה? בוא נחשוב מה זה רב אומר. אייב דו וילס, אז בדיר זה לאינגן נוויה, זה לא יקרו, אז יהיה נרחת שהשני גם יהיה. אז איך אתה יכול להיות בשלווה, בשקט? דבר ראשון, תחוס על עצמך. ואחר כך אתה חושב על השני, אז ודאי שזה ככה. אנחנו נפעול עם השני. סמוד זין הזה. חבר'ה, לחיים, לחיים. אל תקרו ואיקרו אלו ויה. הרב אמר, בחוי דשווה טוב שינון בייס, ובחוי דשווה טוב שני יוד א'. עניין אחד. ולכל חסיד צריך שיהיה אייגרנר מיניין, מניין של מקבלים. כל חסיד. אתה גומר מניין אחד, תתחיל מניין שני. אבל כל רגע אקטיבי צריך שלך מניין. המיניין מקבלים. לא שונה, לא מתפעלים בעריכס. זה בזכותך מניח תפילין, זה בזכותך בעל השירותניה, זה בזכותך טרחת גוטה פצווי תניד. יש 10 יהודים שאתה איתם מושפעים שלך. הרב אמר את זה בשבט טוב שין יוד א' ובשבט טוב שין נבייס. אז יהיה דריד בדרן איזה אפום נאגן ארמיניה. עניין שלך, עניין יהודים שאתה פועל איתם, אתה עושה איתם. מה? עוד עניין, ועוד עניין, ועוד עניין. כנס נשזיין פרזיך, ניש פרזיך. פרזיך אין דבר כזה, נגמר הזמן של פרזיך. חיים לחיים. לכו השם, כל עשיתי על לבן שולי אמון. כל עשיתי על לבן שולי אמון. כל עשיתי על לבן שולי אמון. כל Ay, ay, ay.
כדאי מאוד ללמוד את ההתוועדות של הרב י' שבט סוף שני ד'. הרב אמר שנהוג באמריקה שאדם עולה לקבל תפקיד, אז הוא מכריז הכרזה. כל ההתוועדות הזו, זה בעצם הרב אומר מה השליחות של הדור שלנו. שם כמה דברים נפלאים שצריכים לחקוק את זה. לחקוק ולחשוב על זה ברצינות. הרב אומר אי אפשר בדור שלנו להגיע לאב הששם בלי אב הספרון. אי אפשר, אי אפשר. כדי להגיע אתך צריך לעבוד לאבס ישראל. אם אתה לא מקופף את האגו שלך לאבס ישראל, לא תאהב את השם. אי אפשר. כדי לאהוב את השם אתה צריך תקופף. תקופף מעצמך באיזה נקודה. הנקודה שהרב אומר שבחב"ד דורשים אבי דעצמי. הרב לא מוציא ידי חובה. הרב אומר אני אסייע, אני אתן עיצות, אני אעזור. עובר עליין דאי גנער בתיידר עניר דפתון עליין. כל אחד צריך לעשות את העבודה שלו לבד. ואי קרוב היה קרי, אני גמור את הלב. צריך לחזור, זה לחזור. מה הרב דיבר באותו התוועדות? ההתוועדות הזאת זה נוגעת, אנחנו חסידים. מה זה נוגע לדור שלנו? מה צריך לעשות? מה יהודי צריך לעשות בזמן שלנו? מה העבודה? חוזרים להביא את עיקר השכינה ולהמשיך את עיקר השכינה. שטוס דקדושה. עם הרב מדבר על שטוס דקדושה. מה זה שטוס דקדושה? שטוס דקדושה בעברית פשוטה זה להתעקש לעשות את רצון השולחן ערוך גם מתי שאומרים לך שאתה פטור. אתה פטור. אתה פטור. פטור. חסידים יושבים בסוכה שיורד גשם. שכון אורך כתוב שצריכים לצאת. שאפשר לצאת, שצריכים לצאת. שמי שיושב נקרא שויטה. חסידים יושב. אדיה, סליחה. חסידים לא יוצאים מהסוכה, שטוס דקדושה. לא, לא עושים את הסוכה, גשם, לי גשם, מה? שופך מים, לא שופך מים, לצאת מהסוכה לא יוצאים. והיא מה? והיא לא יוצאים מהסוכה. אם זה עניין שזרוץ נשם, גם כשיש לך את פירים. אתה אוהב מישהו. אל תבוא לבקר אותי, אל תבוא לבקר אותי, בסדר, אתה קשרת אליי, אני כל כך מעריך את זה, אל תתאמץ, אל זה, בסדר גמור, אתה היחיד שהתקשרת, אני כל כך שמח. חיזקת אותי בטלפון. למי זה עוזר לא לבוא לבקר? למי שלא אוהב את השני. מי שאוהב לי, אומר לו, אני לא יכול, אני באתי. כן, אמרת לי, כן לבוא, לא לבוא, אני הייתי חייב לראות אותך. הייתי חייב לראות אותך. חייב לראות אותך, להגיד לך כמה מילים פנים אל פנים. אני אמרתי לך שאתה לא צריך לבוא לו. אמרתי לך שזה מיותר, אל תתאמץ. לא שמעתי מה שאמרת, לא שמעתי מה שאמרת, לא, זה לא נכנס לי לאוזניים. אם יש אהבה אמיתית, אז אין הגבלה. אין הגבלה. השולחן אורך נכתב לאנשים נורמטיביים. לא לעשות דברים שלא כתובים בשולחן אורך, חס ושלום. גם דברים שהשולחן אורך אומר לך שאתה פטור כרגע, אתה פטור, אתה פטור. אתה פטור. לא חייב, אתה לא חייב, אתה לא חייב, אתה לא, אין חובה. אבל כשהנשמה מהירה ואתה אוהב, אין גבולות, אין גבולות. זה בעצם כל החסידה. זה בדיוק התשובה, זה בדיוק התשובה. אם מתי ש... אתה שואל שאלה מצוינת. אם מתי שיורד גשם אתה מרגיש עצוב, אז אתה באמת שייך לגדרים של השולחן ערוך, ואתה צריך לחזור הביתה. אבל יש אנשים שיורד גשם, אומרים, בונו שלנו, זה מה שאתה נותן לנו.
ברוך, זה הכי טוב שיכול להיות, אנחנו שמחים עם הגשת הנתונה. אנחנו מרגישים עכשיו בסוכה מצוין, זה המתנה הכי טובה שנתת לנו. אז ברגע שהוא מרגיש ככה בסוכה, הוא אומר, אפילו שמצד שני אני גם מתרטב, הוא אדם גשמי, הוא מתרטב, וזה לא נעים לו לאכול ככה בסוכה, מצד שני הוא אומר, אבל הקדוש ברוך הוא מבין כרגע לתת לי עכשיו גשם, מצידו זה הדבר הכי טוב, זה מצידו הדבר הכי טוב. אני ואי מינית ורט, ורטה מינית, דרנישקין קופ, אז איפה שטויות מתאימות. שוויג אביסל, אביסל כנס של שוויג, היה לנו כל השטויות ברגע אחד. אביסל, אביסל, לא זוכות, תתאפק טיפה. אבל תשעק תזנור עם גבית הארטן. אתה שומע? אז אם האדם באמת ככה מרגיש, אין תלונה, הפוך. אם הוא מרגיש צער ולא נעים לו, והוא יושב כזה, כנס הביתה. בוא תשמע, וזה מה שהשם נותן לי עכשיו. רטוב לי קצת, רטוב, בסדר. והשם נותן לי את זה, הוא נותן לי את זה, הוא נותן לי את זה. בסדר, אני שמח. הוא, השם אומר שהחב שלו את גשם, זה הכי טוב שיכול להיות. למה הוא מבין למה זה הכי טוב? אני יכול, להיות בתוך הסוכה, להיות איתו ביחד בגשם? כן. קצת לא נעים, זה קצת רטוב. אבל אני לא יכול לצאת. בסוכה יש קדושה. הדין של הסוכה והקדושה של הסוכה, גם באותם רגעים. סוכה היא קדושה, והישיבה בסוכה, אני נמצא יחד עם כל האורות שיש בסוכה וכל המצווה. נכון שהלכה פותרת את יומת הפותרת, ואת אם אתה מרגיש צער, זהו גוף העניין. האורח אומר לך, אם אני מרגיש צער שבאתי לכבד אותו, אל תבוא. בוא תשמע, אני חייב לראות אותו. המאמץ שעשיתי שעתיים לנסוע לבקר אותו, באמת הורדתי שעות מעבודה, והורידו לי מהמשכורת, ריצר לנסוע מלא מקור, והוא אמר לי, אל תבוא. לא יכולתי, לא יכולתי. לא ראיתי אותו כבר חודשיים מיד בית הרפואה. אני חייב לבוא לראות, ללחוץ לו יד, לעודד אותו. אני לא יכול להסתפק בטלפון. אבל הוא אמר לך, אל תבוא. יש אדם אומר לא לבוא, כי הוא באמת לא רוצה שיבוא, כי קשה לו מבחינה הבריאות. לא, הוא לא רוצה, הוא לא רוצה להטריח. לא, הוא אמר לי, לא לבוא, מה אני אבוא? אתה אומר, אבל אישך אומר, הוא אמר לך, לא לבוא, אל תבוא. הוא אומר לי לבוא, אני לא יכול. אני לא יכול, אני חייב לעודד אותו. אני חייב לבוא לעשר דקות, להגיד לו כמה אני עודד אותו. זה הפשט, מאיר אצלך משהו בנשמה יותר מזה. זה שטוס וקדושה. הרב אומר, במיימר הראשון, שקיבל את הנשיאות, שעיקר העבודה בדור שלנו זה שטוס וקדושה. במה זה מתבטא? לדוגמה, לקחת אברך בין 20 ו-30, לשלוח אותו לאיזה חור מסוים, לחפש שם יהודים שהתעוררו לחזור בתשובה, זה לא מגדרי דין מצווס אבס ישראל. מצווס אבס ישראל, אם יש יהודי לידך, שזקוק להלוואה ומבקש הלוואה, תיתן לו. זה דין, אבסון, בא לבקש. יגידו לך, אתה יכול לעזור לי משהו, אתה יכול לעזור. וקיימת את המצווה. אני לא צריך ללכת לחפש באיזה חור, איזה יישוב או איזה מקום, שיש שם יהודים שהם לא יודעים שהם צריכים לבקש ממני עזרה רוחנית. הם אפילו לא יודעים. אבל אני מצד אבסון אומר, רגע, אבל יש פה יהודים שהם בנים של השם, והם לא יודעים. ואני מעצמי, זה שטוס דקדושה. בינתיים אין לי מניין שחס מלחמה ערב מוסלם. רק שחס, ולפעמים רק בשבת. ואני מסתבך, ואני עצמי שבור מזה. אבל זה שטוס דקדוש, שאהב הסיסרון שלי לעזור לאותו יהודי, גובר על החשבונות שאני פתור. יש בהלכה, יש בבוא לי שואל, ויש בלי לבוא לי שואל. אם היית בא לי שואל, לצד גדרה אהב הסיסרון, צריך לצאול שם, מה פתאום? אהב הסיסרון תעזור לשכנים בבניין, תעזור לאברכים בישיבה. תברוך לחברים שלך פה, וקיימת את המצווה בידור, 100%. השטוס זה קדוש, רגע, אבל יש פה מישהו, אני כן יכול לעזור, אני יכול לעזור, יכול לעזור. אני מחפש את זה. אני שומע שיש מקום, שאם אני אבוא לשם ביום כיפר, אז בזכות זה יהיה מניין. שזה אני צריך לעזוב את הבית, ללכת לאיזשהו של 7 אנשים, אני ב-3 אנשים. קצת הלוך, אני לא חייב. תסתרו, שיסתרו אנשים. תסתרו אנשים, מה אני? הם חיים שם כל השנה בלי זה? תסתרו, בסדר. רוצים עניין, שיזכרו כמה אנשים ויהיו, יסתדרו. אני אומר, רגע, יש פה יהודים שאני יכול לעזור להם. אני חושב שאני אוהב את השם, ואני אוהב את הילדים שלו, ואני אוהב את זה שיהודים יקיימו את רצון השם, אני עושה בשטוס דקדושה. והרב אמר שזה עיקר השליחס בדור שלנו. להביא את משיח, להביא את ה... לסיים את העבודה שלנו, אם אנחנו נלך רק לפי הפרוטוקול, אז הקדוש ברוך הוא, יש לי סבלנות, יש לי סבלנות. אם אתם תחרגו מהפרוטוקול לטוב ולברוכה, אני גם יחרוג. אבל אם אתם עובדים לפי פרוטוקול, גם לי יש פרוטוקול, יש לי גם סדר, בסדר. אתם עובדים לפי חשבון, גם אני עדיין בחשבונות. אבל אם אתם תפרצו קצת את החשבונות לטוב ולברוכה, ותוותרו על נוחיות גשמית, ולפעמים גם על נוחיות רוחנית. כי אם האדם מוותר רק על נוחיות גשמית, זה לא ויתור.
ויתור שם ותר על נוחיות רוחנית. אין לי שם יהודים חסידים לדבר איתי. אפילו אין לי מניין כל השבוע, רק בשבת. זה כמו שהוא שאל, אם אפשר, אותו שאלה. זה אותו שאלה מה שהוא שאל. אם אתה מרגיש צער בסוף, זה אותו שאלה. אתם שואלים אותו שאלה. בדיוק הפוך. יש לי צער להתפלל בלי מניין, ואני יודע שזה לא טוב להתפלל בלי מניין, ועם כל זה כדי להציל יהודי שני, אני עושה את זה כן. אם אין לך צער לא להתפלל בלי מניין, זה טגנית. יש לי צער לא להתפלל בלי מניין, זה קשה לי לא להתפלל בלי מניין. ובכל זאת, אני מוותר על זה. אתה יודע מה? כן, יש אנשים שעושים חשבון? יש, יש הרבה אנשים שעושים. אני אגיד לך תשובה פשוטה, שיהיה לך קל להגיע לתשובה פשוטה. אם הבן יוחד שלך היה שם, באותו מקום, והדרך כדי להביא אותו ליידישקייט היה ככה, מה איזה תשובה היית מוציא באיגרס מוישה ובשת מרב מוזנר לשאלה שלך? או שלא היית שואל, היית אומר, תלך, אחר כך אני אשאל שאלה. אתה יודע שאצל הקדוש ברוך הוא, כל יהודי זה אינטרסים שלו? זה לא לפי הרגש. אם מאיר אצלך שהיהודי השני יותר יקר ממך, אתה מוכן לוותר על עניין שעוזרך ליהודי שני. אז תראה, אתה מוותר על מניין כדי שהוא יניח תפילין. אתה מוותר על עניין שלך כדי שפלוני יאכל מצה. אתה מוותר על עניין, אתה לא מוותר שאתה לא אוכל מצה. לא שאתה לא אוכל מצה, אתה לא אוכל מצה. אתה מוותר על עניין שאצלך הוא בגדר הידור מיצו, בגדר תוספת, בשביל עניין שפלוני יש מישהו שאוכל בשר. בשר. ביחס למי? ביחס למי שאין לו לחם לאכול. יש אדם שאין לו לחם, ואתה אוכל לחם עם עגבנייה, להבדיל על סרף אבדולס. השני אין לו אפילו לחם לאכול. עכשיו, אתה יכול לחם לעגבנייה, וזה מאבות המזון. שוכלים לחם עגבנייה, גוף נהיה יותר בריא. שלומי, אין לו גם פרוצת לחם אחת לאכול. אין לו את זה גם. עכשיו, השאלה ככה, הרופא אומר לך, אתה צריך לאכול לחם עם עגבנייה, זה בריא. זה לא ריבה, וזה לא גלידה חס ושולם. ריבה וגלידה לא מדברים על זה. דבר פה על דבר של חיוני, אבל פלוני לצערנו אפילו את הלחם אין לו כרגע. עכשיו, זה עניין אישי שכל אחד צריך לשאול את המדריך הרוחני שלו ואת המצל הרוחני שלו, איפה הגבול, מה כן ומה לא, מה אתה יכול לוותר או לא. אבל אם מאיר לך הנשומה, אתה שומע יהודי, המציע שלו שהוא נמצא על הגבול, שלא זוכר שהוא יהודי בכלל. ונדו ויסטה זה בסעיד. אתה אוסף לעצמך עוד מצוות, עוד מצוות, עוד מצווה ועוד מצווה. ברוך השם אתה בכיוון. ופלייני עדיין, אין לו עדיין עוד לב. אתה יכול להציל אותו מהמקום הזה גם. איפה? ופלייני הזה זה הבן שלך. הבן יוחד שלך. תענה לי עכשיו תשובה מאוד. הבן יוחד שלך, תענה תשובה מאוד. הבן יוחד שלך נמצא בזה שאין לו לא תפילין ולא מצה, והוא לא יודע שיש תפילין ומצה. איך פרק וצוסתם בפועל. כל דבר יש את הזמן שלו, שיהודי ילמד תורה זה מפתועים גם. יש לכל, כל דבר יש את הגבול, את המינון, כל דבר צריך לזאת מה ואיך. בסדר, אתה מדבר על מצב, כל דבר צריך לזאת מי ומה ואיך. בחור ישיבה צריך ללמוד כל היום. זה התפקיד שלו, זה עניינו, וזה הוא מציל את העולם. יש זמן פנוי אצלו ביום שישי, שאחר הולך לבית, הולך לזה, אז תלך למפתועים, דברים כאלו. יש דברים, זה צריך לדעת איך לעשות את זה בצורה נכונה, כל אחד באופן הנכון. אני אומר מה הכיוון חשיבה, אני מסביר מה זה, אני כרגע לא יורד לפרטי מה, אני מדבר מה זה שטוס דקדושה. שטוס דקדושה, שמצד שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה עושה משהו שהוא מעל הפרוטוקול. ואתה מוכן לוותר על דברים שאצלך זה דבורים רוחנים יקרים, בשביל לעזור לבן אדם שני. הבאתי דוגמה מסוקה, סוקה לדוגמה. זו דוגמה מאוד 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 ברורה. שטוס דקדושה, אתה נמצא בכזה. יש דוגמאות קיצוניות יותר. אמן מסוטף סיפר שהוא היה במאסר, הוא היה בסכנת חיים. היה פעם אחת שהוא הרגיש שגמר, הוא צריך להגיד וידוי. הוא לא אכל כמה ימים. הוא הרגיש שהוא לא יכול, הוא חייב. והביאו לו משהו של איזה שומן של משהו. הוא החליט שהוא לא אוכל. הוא הרגיש, הוא נזכר שאלתרבה אמר, שאלתרבה היה במאסר, לא היה אוכל, אמרו לו, אז לא תאכל, מה בדעת מלדעת, אין לו חלק למבוא. אז אלתרבה אמר, אני, אדמור הזקן היה במאסר, ולא נאמר לאכול. אז החוקרים אמרו לו, אם לא תאכל, כתוב אצלכם בתורה,
מאבד עצמו לדעת, אין לו חלק כל עולם הבא. אז האדמו"ר הזה כן אמר, צריך להבין את התשובה. אבל זה מה שהוא אמר. אני מוותר על העולם הבא שלי, אבל להתגאל במאכלות איסור אני לא אתגאל. זה תשובה של שטוס די קדושה. זה לא לפי הפרוטוקול. לפי הפרוטוקול, אז מאבד עצמו. כלומר, אני לא מכניס לפה. מה שיהיה הקדוש ברוך הוא, אני לא, יאבד לו מה, לא משנה. על להכניס מה שאני לא יכניס. זו דרגה גבוהה של שטוס די קדושה. זה לא שייך לכל בן אדם נורמלי ככה להתנהג. זה דבר שהוא למעלה, זה לא, משהו. אבל הוא סיפר את מנזה שהוא אמר, הוא התאפק והתאפק, בסוף הוא ניצל, הביאו לו קצת מים. אבל זה דוגמאות קיצוניות. אני לא מדברים על כאלו דוגמאות. אני רוצה לדבר על דוגמאות שקשורות איתנו. הידור מצווה, לחשוב על מישהו שני, למעלה מהגבלה שלו, לפי דרגתנו. לא נביא דוגמאות שקיצוניות, לא לאכול, לא זה הכוונה. הכוונה לומר, הידור מצווה. שאל אותי בחור בישיבה, הרב, תן לי דוגמה לשטות דגדו של הבחור בישיבה. מה אתה מתיר? לפעמים יש בישיבה התוועדות. מתוועדים עד 2 לפנות בוקר. ובסוף ההתוועדות המשגיח אומר, מחר הסדר מתחיל ב-8:30 במקום ב-7. 8:30 ויש תפילה. המשגיח אומר, אתה יכול לישון, אתה צריך לישון, כי הלכת לישון ב-1:30-2. שטוס דוגדו שאתה אומר, תשמע, אבל בכל אופן, אני רוצה לקום וחצי לסכם. אין משגיח בזל, אין. והמשגיח אמר, רבותיי, הסדר מחר, יכול להיות בגלל שהוא יקום בשעה 7, הוא יהיה קצת ישמי אחרי צהריים. אבל בשטוס דקדוש הוא לא יכול לשאול מחציד. הוא אומר, אבל אני חייב לקום. לא יכול להיות שההתוועדות תגרום לי שמחר אני אקום יותר מאוחר. אני אהיה עייף. להתחיל לשאול לגב, אבל הוא יהיה עייף, אולי עדיף שישנה 9, יהיה יותר עירני כל היום. זה אפשר לדבר למי שהנשמה לא מהירה. כשהנשמה מהירה, אז הוא אומר, תשמע, אני קם בבוקר. קם, הלכתי, המשגיח אמר לי שהסדר מתחיל שעתיים אחרי זה. הוא אמר לי שבוא צריך לקום, והעירו בפנימיה, העירו רק זה. זה מכיוון שהנשמה לא מהירה, אז אתה עובד לפי הכללים, לפי הפרוטוקול, אתה צודק 100%. אבל מצד העניין... מדי פעם. אי אפשר כל הזמן. המדי פעם צריך את זה. זה נותן את החיים. צריך מדי פעם לבחון את עצמך, איפה אתה בשטות דקדושה. איפה אתה מוכן לוותר על דברים של הכוונה העליונה ולוותר על החישובים, הרי בפעם בהתוועדות, אתה שומע אחת צריך לרב אמר, לצעוד אמר, היום אמר זה אי סרוץ, כל אחד יחל לא זה, יכול לתת את כל המזומנים שיש בכיס לבדוק בלי לחשוב כמה יש לו. הרב לא עשה את זה הרבה פעמים. אבל היה איזו דוגמה, הרב אמר, עכשיו זה רגע שכל אחד יכול להרשות לעצמו לרוקן את כל הכיסים בלי לחשוב כמה יש לו בכיס, והכל לתת לבדוקה. הרב לא אמר את זה כל התוועדות, אבל היה פעמיים שהרב אמר כזה דוגמה. אומרת, עכשיו, זה שטוס דקדושה, מה פה שאני רוקן את כל הכיס? ואם עכשיו קיבלתי את המשכורת, אז מה אני רוקן את כל הכיס? יש לי עכשיו בכיס 2,000 שקלים, חשבתי מחר לשלם עם זה לחשמל. מה? תרשה לעצמך פעם אחת להשתחרר ולסמוך על הקדוש ברוך הוא עד הסוף. בטח שכולם עשו את זה. כולם לא בדקתי, אבל אם הרב אומר דבר כזה, הרב אמר, תפרגן לעצמך להיות רגע אחד עם הקדוש ברוך הוא בלי חשבון ותיתן, אז הרגע של זה היו כאלו שרצו לתת אחת ואמר לא, רק מי שנתן אז הרב אמר, זה היה תן לי סנפש אמר, זה רק היה מי שהסכים לתת אז מי שאחרי הפברנגן דיבר עם אשתו וזה רק מי שבשל סמאי זה הסכים לתת מי שאחר כך הגיע הביתה, דיבר אמרו, שאתה נתת זה לא, הרב אמר, שיקחו את זה בחזרה מי שנתן מה שלא יערבבו את זה מה זה, מי שנתן, רק מי שנתן בשביל מה זה. שאמרו את זה והוא החליט לתת והוא נתן את הכל אז, תבוא הביתה, תאסוף מהילדים, לא. זה היה אותם רגעים. זה רגעים תשכח על עצמך. טעימות מהרגעים האלה, שטוס דקדושה. זה חלק מהמים, שטוס דקדושה. חיים לחיים. צריך להיות קצת בשטוס דקדושה. בעברית קוראים לזה לצפצף על העולם. אבל לצפצף כמו... כן, אבל מחוץ לקופסה ככה ברחבות. עזוב, תשתחרר, תעזוב, אל תספר סיפורים. אני עושה זה כי ככה כתוב, תעזוב, אל תעבוד לא על עצמך ולא על אחרים. צא, תשתחרר קצת על הקדוש ברוך הוא, תן, לא כל היום, אבל תעשה איזה משהו שתהיה איתו בלי חשבון. בלי חשבון, יש משהו קצת בלי חשבון. בלי חשבון, אי אפשר כל הזמן עם חשבונות. כשאתה אוהב מישהו, אי אפשר לעבוד כל הזמן עם חשבון. אי אפשר. חשבון אתה עובד עם זה שכיר ומעביד. שכיר ומעביד עובדים עם פתקאות. הייתי עוד חצי שעה, תרשום לי עוד שעה. זה שכיר ומעביד. ומתי שאדם נמצא עם אוהב ואהוב,
הזמן, הוא שוכח על הזמן לפעמים. שוכח, לא תמיד, אבל זה קורה לו. אבל אם זה לא קורה אף פעם, סימן שאנחנו שכירי חרב. אנחנו עובדים במפעל. אנחנו עובדים במפעל או שאנחנו בנים? אנחנו בנים. לפעמים גם עובדים במפעל. אבל אנחנו בנים. במהות אנחנו בנים. כשלומדים חסידס מקבלים את הרגש של בנים. של בנים. אפשר להישפך על הקדוש ברוך הוא בלי הפרוטוקול. בלי הפרוטוקול. בלי הפרוטוקול. בלי הפרוטוקול. אפשר ללופתח. אפשר להשתחרר עליו. קצת להשתחרר. בלי חשבון. כל הזמן הוא עומד עם הזכוכית מגדלת. ככה, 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 ככה. אמרו פעם לבעל שם טוב, בעל שם טוב היה מרוקן את הכיסים כל לילה. אז אמרו לבעל שם טוב, כתוב, המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. בעל שם טוב, מי שמרגיש בזבוז שלא יעשה יותר מחומש. אני לא מבזבז. לא מבזבז. אם אתה מרגיש שאתה מבזבז, תן חומש. זה לא בצדקה. זה בכלל, בעבודת השם. אם אתה מרגיש שאתה משקיע ביהודי שני יותר מיד, תשמע, כמה אני יכול לתת לו? נמאס לי, גמר, הוא מגזים. אם אתה מרגיש שזה לא, בסדר, תשמע, יש גבול אותו, יש. אל יבזבז, כן. לא, אם אתה מרגיש שאתה מבזבז, רק את חומש. אבל אם אתה לא מבזבז, אתה אוהב מישהו. אז אין גבול. לחיים לחיים, צריכים לעבור על ההתוועדות של הרבה הראשונה. חזרתי נקודות מאפו ברנגן. אל תקרוב היקרו אלו ויקרי. שטוס בקדושה. הכלי לאבס השם זה אבס ישראל, אי אפשר להגיע אחרת. חיים לחיים. תאי איי איי, איי דידה לי לי לי. או דידה לי לי. Ay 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 din Allah ya bam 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 ay ay hey bam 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 din bom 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 ah ah no no ay da simu bape masho Hey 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 היום בכל מקום יש שיעורי תניא, דברים מאוד מעניינים. זה רק יעזור לכם בעבודת השם. שפעילים בעבודת השם נכון יהודי באיזה מצב שם. ולבדת? נו, אתה מיישם את הדברים, זה עוזר לך. אתה מבין, היום זה יום ה... לא, היום זה יום ההילולה של הרב הראייה. היום הרב קיבל את הנשיאות. היום לפני שתי שנה, כן, הרבה הראייה שנפטר, הרבה היה תפטר, והרבה הנוכחי קבל את השנה, זאת אומרת, זה היה שנה אחרי זה, אבל זה באותו יום. משך השנה הזאת היה, כן, כן, לא, אבל... הרבה אמר לי, בוס ויסטף רגל, אוזרח הייתה, שטרקזך, בחסידס כתוב, שהכוח שלא יהיה לאויר יותר גדול מהכוח לאויר. היכולי שלא יהיה לאויר, ישתר כפן היכולי שלא יהיה. חמיש ביטרה, אני לא חשבתי שעד כדי כך אני צריך להסביר לך. לא חשבתי שעד כדי כך. אין דודרי סקוף, זה היכולי שלא יהיה לאויר, ישתר כפן היכולי שלא יהיה. אין דודרי סדמזה, דווקא רגי. מה אתה לא מבין? נחמני הזווית. נחמני הזווית. לא עד כדי כך, מלך הזכה שטנדיקר עם גרמן. מי שאתה עד כדי? איפה שאתה איזו סדף? מלך לחיים. נורם קמפלמנט, מה קורה לך? המן שלו סיזוי לבחסיד שבברינגן הפשו לך מנורכם זה קמפלמנט. מי שלא מתייחסים עליו זה שרחמון איזו זו. שמעלים מישהו לניתוח איזו שיהגות איזך. זה ויסקום את המשין עם הגרש. אם הוא אומר שטוטלס,
קוק נשתובדם, אוהב, עושים לו טיפול, אז סימן שיש מי לעבוד, אפשר לצפוע איתו אחר כך. הרי בכל התוועדות אומר התוועדויות פעילות, התוועדויות פעילות. כל התוועדות צריך לחשוב מה בפועל לוקחים, מה בפועל לוקחים מההתוועדות. עניין של הפועל, עניין של הפועל. מחר, מוחרתיים, י' י' א' שבט, דבר ראשון ללמוד את המים מרוב בוסי לגני, של הרבי הרייץ, או בוסי לגני של הרבי, סוף שני י' א', ואחר כך קצת להתוועד עם עצמך עם המים מרוב. מה נאמר כאן? מה נאמר כאן והאם מתכוונים אליי? שתי מילים, שלוש מילים, משפט, קטע, אבל קטע אחד, לב מידם, לב מידם. לדבר על זה, לדבר על זה בשולחן שבת עם הילדים, לדבר על העניין. לקחת את העניין לעצמנו, זה נקודה. רב אומר שלוש פירושים בצוב. צוב הלוש מחיל, צוב הלוש מזמן, צוב הלוש מציביון. איזה נקודה מהמים הלחיות אם זה לחיות? לחיות. חסידה זה לא ורטלך, חסידה זה לא קישוטים. זה לא, חסידה זה חיים, זה חיים. שמעתי מהרב פעם בהתוועדות. התורה זה כמו דגים במים. כל סוגיה בתורה זה כמו דגים במים. אבל בחסידה זה נרגש בגולות. סוגיה בטיירס, בנזיקין, זה כמו דג במים. התורה היא חיינו. כל פרט בתורה התורה היא חיינו. אבל בחסידה זה נרגש בגולות. סוגיה בטיירס, אני לומד, זה החיים שלי. כי זה תרס השם, וזה רוצן השם, והוא בחוכמו סייחות, והוא ברצן היחות. זה לוקוס ממש. אבל אני לא יכול להגיד שזה נרגש אצלי בשכל וברגש, שהסוגיה הזאת היא כרגע נותנת לי חייס ולוקוס. אבל בחסידס, כל מיימר אתה מרגיש את החיים שלך. מרגיש, זה ירד בכאילו לבושים, שאדם יכול להרגיש את זה בגולי. דבר ראשון, צריך לקחת מאמר חסידות ולחיות עם זה, לחיות עם זה. ועכשיו זה בוסי לגני. זה המאמר שלומדים היום. כשאתה לומד כמה פעמים, אתה יכול לקחת להתחבר לזה. איזה וורד במים הקשור איתי? איזה וורד במים הקשור איתי? מה קשור איתי? איזה וורד במים הקשור איתי בראי היום-יום? הוורד של המגיד, של הבעל שם טוב. איזה וורד אני יכול לחיות, ליישם את זה בפועל ממש? ועם זה אני יוצא החוצה, עם זה אני אחר כך פועל בפועל ממש. חיים לחיים. במילה שלומדים, אז אחר כך גם עושים וגם פועלים. ויקרו ויקרי. י' י' א' שווה צריכים לעשות עם עוד יהודי. אי אפשר לשבת רק עם עצמך. לר מתנוך היית חסידך, לג מתנוך היית תפילן. תיקרו ויקרו אלו ויקרים, לחתום מצד צווית. עם סבלנות אפשר. עם סבלנות אפשר. לא, אפשר להגיד לו, בוא נלמד ביחד איזה משהו מעניין. אני ראיתי משהו, נלמד ביחד. תגיד לי, נוצא לך מנך, לא, אפשר. 20 דקות, חצי שעה, לומדים איזה עניין, פרק תניה, וורט, משהו. שיחה יפה שם, למה לא? אנשים פתוחים, לא מדברים מישהו נגד, זה גם נורמלי. אבל למה לא? נחשפתי לדבר מנפלא. למה לא? למה לא? זה אנשים, לא מדברים מישהו ששתי פנקרים. גם שזו זה פער ומנש, למה לא? זה אפשרי, אפשרי, אפשרי. אפשרי. י' י' א' שבט זה זן, אל תיקרו ויקרו אלו ויקרו, יתום מתעצבי. דבר ראשון עם הבני בית, עם הבני בית. הילדים, עם האישה, לעשות, חברים, לפעול. מרוצים, שמחים? מה קשה? נורמל לזה? דברים נורמליים. לגדל ילדים זה דבר נורמלי, שזה קושי בריא, זה לא...
לעשות לפועל משהו. עם יהודי, עם יהודי אחד אתה יכול לומר תפסיד את יהודי אחד נוסף ממה שאתה מכיר עד עכשיו. לא אין לי להתכנסם. תעשה את זה. לא, עם עוד יהודי אחד נוסף. בסדר, בסדר. מניין נבנה מזה שמתחילים עם עוד אחד. עם יהודי אחד אתה יכול. עם יהודי אחד אתה יכול להניח תפילין עוד. אל תלך. אי בון ונינו. דבדנה, דבדן, פשוט זה שפשוט אתה לא רגוע, פשוט. ביפי דוטוס, צד אחר צד, אבל פשוט אתה לא רגוע, אינוך אינה. מי? זול מי זה אנגי מרגויר? יוב זה מרגויר, זה כזו הקדום. מרגויר? יוב. אז המן שזני שרויק פונדם וסעי דק פילן, זה דגרסטר רויקאי. דגרסטר רויקאי, אז כן זה. זה סידרוי כאן, מה סידרוי כאן? אני מניח תפילין ליהודי שני, אני נהיה מזה רגוע. לא פיין, לא פיין, פזיך גון. אה, סידרוי כאן, איך הוא תצטער, לא יודע כמו פיין. יו, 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 גנץ נשמע. זה כבר אתה הולך על החשבון שלך. אני נותן לך חשבון של הרבה מה לעשות. זה סטלין מה נאי רבי סטבן. מחסי זה סמם. איך זה סיר דרדר פירם. יו, דרך נור ועניינם. נור ועניינם. בוס מר ועניינם, אז מי זה? פינק תזוי, חיישינן לגויים לי. אז זוי. דיס דרך נור ועניינם, אר דרך נור ועניינדיר. דוסי ניש קישטוס דקדוש היצס. בסדר, אבל איך אתה עושה את זה? אתה מתחיל עם נקודה אחת. ועוד נקודה אחת. אתה צריך ללכת בשליחות נידח, להביא עוד אברך נידח שלא פתח סידס, להביא אותו שלא יהיה נידח. הוא נידח בצפת. זה נידח. כן. כי האברך הזה שלא פתח סידס, הוא נמצא במוקם נידח ביועסו. הנפש שלו נמצא במוקם נידח ביועסו. וקסומלר נחסידס, נמצא מרויס, ואני נידח עם בארץ מצרים. הנידח דף זה אני מנתן? הנידח כן זה אני... הנידח הוא נידח בנפש. בנפש. כן, זה קשה לך לגשת לבן אדם שני, ונגיד לו, קום לארסידס מצמיר. יו, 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 זה פינק, פינק, יו, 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 פינק תזר, פינק תזר, פינק. ידו זוג דרב, אוי בדווילסט, זו בדיר זך כוח נמיים וסדף צזיין, איבו סדרי צדרצי, זו סתרוי סוף ניינם, אין דמיים. זה בדיר נישט אינדר פרוצנט. לקסט פילן, אמין, לקסט פילן, לקסט פילן. עושים ויסה, מצווה, שחוש וזר, מקיים ורוץ נשם, שיבוד המאה כבר לב. ויש שתעה לכבול לספין תפיל, בסדר. ויש שבו שתי... מתלג בתפיל לא יחד נשת? זה הפרובלם. מדבר לא חביס אוכסידס. מדבר לא חביס אוכסידס. כן, אבל... אני אומר, אני לא חושב שאתם עד כדי... אני לא חושב שהמצב עד כדי כך גרוע. אני חושב שאתם קצת, אני חושב שאתה קצת מוכן להעמיד במיילס עצמכו, אבילו לזוז מעצמך.
תשמע מה שאני אומר לך, אני מבין חוכמת הנפש. אתה מוכן מחן זיך גורניש תביא לי שיהיה נאופן איך זוג דרך כן גידה ארבט איך כן ניצ'אוף איך כן דמנשן איך בן הדוקטר איך בן הדוקטר סימנשן איך בן הדוקטר איך כן מנשן המנש מח המנש מח זיך גורניש ניש ואל הרמנט הזה גורניש ואל הרניש נביא נשלם כן אחראי שיראה שבבנק יש לו כמה אפסים. פתאום בבנק הוא כן רציני, בבנק הוא מאוד מוצלח. בבנק הוא לא כזה מסכנשיק. אם אתה טוב בחשבון בנק, אתה גם טוב בזה. זה הולך ביחד. אם אתה טוב בחשבון בנק ואתה יודע להסתדר... אבל תאמן, אתה נשמע את הגוף. אז אם אתה רוצה... הרויס קריך מפונדר אלם ואסתר בזיך תום את הצוות בוא דובייס תום את הצוות אתה לא כזה אני שאין לך שום דבר לעשות עם עצמך אתה יכול להגיד יכבליש דה רייכסטר מנש ברוך ניאס בסדר? ריכטי? כן אני אבל יש דברים שאתה חי איתם ביידישקאי דברים שאתה חי שולחן שבת אתה נהנה משולחן שבת מהסלטי יפה אז תביא אותו לשולחן שבת שלך bring him rein zu dir zu Hansa. Nimm der was hat sich kein Kappel und bring him rein. In dem Hostel Libyon, kocht sich in dem. Hostel Libyon. Lama, mach das dich. Lama. Kvar, wir nedabrim al davar, שאתה כבר כן חי עם זה. Nicht das Libyon zu viel. Schulchan Shabbat, חי סלט, mit gefilte de Fisch. הוא רק יעזור לך. הוא ייתן לך טיפים אחר כך, מה לעשות בצ'ונט יותר.